השנים. הלב שלי לא ייתן לי. לא ייתן לו הלב שלו לעזוב את זה. זאת אומרת, הוא חי באיזה מין דמיון שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, והחיים שלו שהוא איזה צדיק, ובכלל הוא עובד אלילים. יש בעולם הרבה עובדי אלילים. גם בתוך היהדות יש עובדי אלילים. לא כולם יודעים את זה. יש אנשים שהם לא יודעים איפה עובר הקו בין הערצה לתלמידי חכמים וכבוד תלמידי חכמים לבין לעשות אותם אלילים ולעבוד אותם. למשל, פעם אחד אמר לי, אם החכם פלוני אלמוני יגיד לי לאכול חזיר, אני אוכל בלי להרהר. אמרתי לו, אין שוטה יותר ממך. אם אתה הגעת לכזה שפל וכזה טמטום, אז אתה סתם עובד אלילים. מה אם יגיד לך לקפוץ מהגג? גם תקפוץ, יגיד לך תתאבד, זה טוב לך? אז מה תגיד? אני חייב לשמוע לחכם? מה פתאום? מה זה השטויות האלה? חכם יגיד לך לעשות עבירה, אסור לך לשמוע לו. מה פתאום? מה אכפת לך מזה? יבוא משה רבנו, יגיד לך תדליק סיגריה בשבת, עליי. אסור לשמוע לו. יבוא אליהו הנביא, יגיד אני מתיר לך לחלל שבת. אסור לשמוע לו. אם בנביא, היום אין נביאים, אז זה נפקמינה. אם יבוא נביא, סידרת את הבעיה או לא? כן? עובד? יופי, תודה. רק תרחיק קצת את המצלמה, תודה. אז יבוא אליהו הנביא אפילו, אין שומעים לו. יש גמרות מפורשות, לא בשמיים היא. אז התחילו לעשות ניסים, עצים עפים באוויר. מה? כשאנחנו נתן תורה פעם אחת, גמרנו. טוב, בואו נדבר.